לוקח ספל, שם בו מים רותחים. אתם בטח תוהים לעצמכם, מה הולך לעשות עכשיו? או! אני לוקח את המאפים שלנו מהמקרר או מהמקפיא, ואני מכניס למיקרוגל את הצלחת ואת הספל עם המים הרותחים, ומפעיל ל-30 שניות. עכשיו, תבינו איזה קסם מתרחש שם בתוך המיקרו, שהעדים יוצרים למאפים קר מושלם לחיות בו מחדש. והגיע הזמן לאכול.